במעגל, יש שם עוד כמה מעגלות, במעגל שאנחנו נמצאים רוצה נכון להבין את הנקודה של עם ישראל כטבע, עם ישראל כטבע ולא כדת, שהתורה היא לא דת, אלא התורה היא ביטוי טבעי, ביטוי טבעי של נקודת, של הופעת ריבונו של עולם בעולם, שמופיע בצורה של טבע. כלומר, אם כל הדתות הן דתות, מערכות של חוקים, אנחנו מדברים פה על משהו אחר בגלל. סיימנו את זה, זה היה י' וג' נקרא את י' וכל כך נעבר למעגל הבא, תראו זה במעגלים כאלה. כל מעגל אתה מתקדם, אתה מגיע לעוד הבנה, עוד תורה, עוד מעלה, עוד תורכות, בצורה שלמה, בצורה שלמה, במקום. אמר חבר, זה שאתה אומר, ידעת את ראשית המנהגית. לפי אליה, היו נותמונים בה ספקות רבים. כלומר, תמונים בעצם היו ספקות רבים, כי הסכל תמיד יהיה לנו בנקודת ספק, הסכל תמיד מתלווה, הסכל תמיד נמצא בדילמה, מה הוא יכול לעשות, מה הוא יכול לעשות, איפה בדיוק הוא נמצא. כיוון שהסכל תמיד בנקודת ספק, מכיוון שהסכל הוא תמיד בנקודת ספק, כל דת שתהיה בנויה רק על הסכל, תהיה תמיד במהלך של ספק. אמר חבר, זה הדת העיקשית המנהגית, מביא לה עיון, תמונים בה, בעצם הספק, בעצם עיון ספקות רבים. הוא שאל הפילוסופים האלה, ולא תמצאים מסכימים על מעשה אחד ולא על דעה אחת. כלומר, בעצם עובד שלא תהיה, לא תוכל למצוא נקודת חיבור שם. מפני שהן טענות שיש מהם שיוכלו להעמיד עליהם מופת, ויש מהם שיעניקו את הדעת בהם, לפעמים שלא יניחו בהם את הדעת בהם, כל שכן שאין עליהם מופת. אמר הכוזרי, אנחנו דוחים עכשיו את המעגל הזה. בסדר, שאלות על מה? זה חזרנו רק עליו. שאלות במעגל? יאללה. אז בעצם התברר לנו, והסברנו, והבנו, למה התורה היא דת טבעית, למה הטבע הוא החוק, ולא החוק הוא הטבע. כלומר, איך הטבע מופיע ומגלה לנו את ריבונו של עולם, דרך ככל שהטבע מתגלה, הטבע מתגלה, ריבונו של עולם מתגלה, וכל משימתנו ונקודתנו היא לא להבין את החוק, אלא על ידי החוק לגלות את הטבע. כלומר, אני לא לומד תורה כדי לדעת מה כתוב בתורה, אני על ידי תורה מנסה לחשוף טבע, מנסה לחשוף את ההתגלות הפנימית הטבעית. וזאת העבודה שלנו, לחשוף כל הזמן את ההתגלות הפנימית הטבעית של האדם. אמר רק הוא זרי, רואה אני דברך אני יודע יותר מתקבלים מפתיחתם והאם הוא רוצה שתוסיף. עכשיו מתחיל המעגל השני. אמר החבר, אולי פתיחת דבריי היא המופת. יתר על כן היא הראייה ואינה צריכה שום מופת. ואינה צריכה ראייה ומופת. תראו לב, אתם פה, אנחנו קוראים בנוסח מתוקן. בנוסחים האלה יש טעות. שבגללה כל הבנתך את הכוזרי משתנה. בספר הזה, שלומדים בו בבתי ספר, התרגום כותב אולם פתח דבריי תחילה הוא המופת, הוא מתגלים. יתר הגדולה מזאת הוא ההוכחה שהאחריה אין צורך בראייה ולא במופת. מה הטעות שלו? מה הטעות של הספר הזה? לא. הוא תרגם לא נכון את המילה ראייה, הוא תרגם אותה לראייה. יזו כתב הוכחה. הפסקה הקודמת הוא כל הזמן יוצא נגד ההוכחות, עכשיו הוא אומר לו, אני אביא לך הוכחה. זה בדיוק הפוך על הפוך. ככה לומדים לבגרויות האלה. איך זה קרה שאת... כי היו כמה תרגומים, אמרנו את זה בשיעור הראשון. תרגום אבן תיבון, זה התרגום הכי טוב. אבל לי בן תירון לא ידע טוב עברית. אז לכן קשה מאוד לקרוא אותו. הוא מאוד מדויק, אבל קשה מאוד לקרוא אותו. כי בן שמואל, בתרגום השני, לא ידע טוב ערבית ספרות. את הערבית של הרמב"ם הוא לא הבין אותו. אז הוא טעה בזה. לכן כולם לומדים את זה, כי פה העברית היא יותר טובה. בתרגום של אבן תיבון, קשה, העברית לא מובנת. עד שיצא הספר הזה של הרב תחילה, כשהוא סידר את התרגום המדויק. אז
הנקודה זה באמת הייתה, אפילו לשרוב הספרים ירושלים כאלה, כי לא היה משהו אחר ללמוד. האבן תיבון הוא ספר מאוד מאוד קשה להבנה, לא כי זה ברמה גבוהה, פשוט הייתה עברית, זה עברית מקראית כזאת, שאתה לא יכול להבין מה הוא רוצה ממך המחבר, מה הרב הוא רוצה. אז אמרנו, פתע... הרבי יהודה הלוי, לא הרב. מה רוצה ממך הרבי יהודה הלוי? אמר החבר, אבל פתיחת דבריי הוא המופל, יתר על כן היא הראייה, ראייה, סליחה. מה זאת אומרת ראייה? מה ההבדל בין ראייה? תראו, תסבירו את המשפט הזה, על כן היא הראייה ואינה צריכה של הראייה ומופל. מה הוא בעצם אומר לנו פה? שמה? כשאתה רואה משהו, כשאתה רואה משהו, יש לך ודאות הרבה יותר גדולה מכל הוכחה. במילים אחרות, כשאתה נפגשת איתו, אתה כבר לא צריך הוכחה, אתה לא צריך כלום. כי אתה איתו, כי אתה נפגשת איתו, כי אתם בתהליך, אתם בתוך זה. כלומר, אומר לנו רבי יהודה הלוי, כשאתה בתוך הדבר, אין שאלה בזה בכלל. אין שאלה בזה בכלל. פתח דבריי הוא הראייה, ראייה, אתה רואה את זה. כשאתה רואה, אינה צריכה ראייה ומופת. מה? למשל, אבא שלך. איך אתה יודע שאמא שלך היא אמא שלך? אתה לא צריך ראייה, אתה לא צריך מופת, אתה לא צריך כלום, כי אני יודע! הידיעה היא ודאית! אתה בדוגמה לאמא, סתם. הידיעה היא ודאית! במה לא? לא, וזה אני מרגיש ודאית, מבחינת הדעת זה לא ככה. במה לא? לא יודע, לא כל בן אדם מרגיש... מאיפה אתה יודע שמסמרים זה לא בריא לך לבטן? מישהו ניסה? תרסק אותו. תטחן אותו, תרסק אותו. גם בטטה זה לא אוכל בפעם השאלה. מה? אני לא אוכל. זה לא ראייה, אני לא אוכל. אני לא אוכל. לא, סתם תחשוב. אתה יודע מה? לא צריך תשובה. אתה יודע מה? אין לי תשובה למה שאתה אומר. לא צריך תשובה. אני יודע את זה, אבל... מכיוון שאני יודע את זה בוודאות, אז אין שאלה. אין לי שאלה בזה, אני לא צריך שאלה בזה, אני יודע בוודאות. בסדר? ואני יכול לתת עוד דוגמאות כאלה. מסתכלים לתת דוגמה קצת שולית. כאילו, אתה יודע, אתה צריך לזה ידיעה. אבל להרבה דברים בחיים, יש לך ידיעה, אתה לא צריך כלום. אבל יש לך ידיעה, שהם לא נכונים, אבל זה לא לא מכיר כאלה דברים. זה קורה שבן אדם בטוח שמשהו נכון, ואז הוא מגלה פתאום שזה לא. ואז הוא מגלה שזה לא, ואז הוא חוזר, עשו זה מה. מה עם כדור הארץ שחשבו שהוא שטוח ומתפרגול? לא, אף אחד לא היה ודאות בזה. וגם אם הייתה להם ודאות, אז הם גילו שהידיעה שלהם הייתה קטנה, כי הוא באמת שטוח. הם לא חשבו שטוח. אתה אומר, מרחוק הוא עגול, הוא שטוח, אני עכשיו אדוד פה קו ישר, אני אראה קו ישר. אתה לא תראה פה עכשיו זווית. הם צדקו שכדור הארץ הוא ישר. אתה אומר, כשצדקו לגובה הזה, אתה אומר לגובה הרבה יותר גבוה, אתה רואה שהוא עגול. בסדר. אבל גם אם זה כדור הארץ ישר, זה נכון. אני עכשיו אקח קו מפה לשם, הוא לא ילך ליקום. כי כדור הארץ הוא ישר. והוא גם עגול. אז זה עוד אמת. כלומר, הם צריכים להגיע לתורה יותר גדולה. ויותר גדולה, הם יודעים שהוא גם לא עגול. יותר גדולה, ויותר גדולה. בסדר? יאללה. אמר חברו לה, פתיחת הראייה מופת, יתר על כן הראייה, ואינה צריכה ראייה מופת. ואז הוא שואל אותו, ואיך זה? איך זה שאתה באמת רואה משהו שאתה לא צריך הוכחה? עכשיו תראו את הדוגמה שהוא נותן. הרשה לי להקדם הגדרות, רואה אני אותך בוזה את דבריי ומזלזל בני. הקדם הגדרותיך, ואז הוא מביא לו בעצם את הראייה שהיא לא ראייה. תראו משהו יפה. מה שנקרא משל מלכות, אתם מכירים? בואו נראה בפנים. אמר חבר, אילו נאמר לך כי אדוני עוד הוא איש חסיד וראוי לגודלו ולרומם שמו לפאר מעשיו בגלל מה שמגיע לך בצדק אנשי ארצו ומעלת מלודותיהם ויושר מסעה ומתנם, האם זה היה מחייב אותך? האם זה היה מחייב אותך זה שהיית שומע דברים נפלאים על אנשי הודו והיו רוצים לתת לך פקודות בין שם אנשי הודו בספר חוקים ומצוות של אנשי הודו, עוד הרבה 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 דברים בין שם אנשי הודו. כלומר, הכוזרי, איך יחייבני? ויש מסתפק באנשי הודו, האם צדקה מעצמה?
ואין להם מלך. או צדקה מחמת מלכם, או שהדבר משנה את פליגה, מי אמר שזה נכון, מי אמר שהמלך זה נכון, מי אמר שזה זה נכון, מי אמר שזה, מי אמר שזה, זה הרבה, כאילו, לא יודע, אני הייתי נשאר עם הרבה ספקות. אומר לנו בעצם רבי יהודה הלוי, אומר לו בעצם מלך חוזר. אמר חבר, ואם היה מביא לך שלוחו של אותו מלך, אני בכוונה קורא מהר, אני רוצה להספיק. אם היה מביא לך שלוחות, תשורות הודיות, אין לך ספק שהיה נמצאות אלא בהודו, בארמונות המלכים. כתב שיש בו עדות שהוא מביאו, ועם תרופות שהן מרפאות אותך מכך, מהמחלות, ושומרות בריאותך, ושמי מוות בשונאיך ואויביך, יצא נגדם באים ותמיד אותם מבלי הכנות וכלי מלחמה, היית מתחייב להישמע לו, מה ההבדל בין האמירה הראשונה לאמירה השנייה? יש פה הוכחות. יותר לא. זה לא חייב. גם בראשון יש חיוב. כן, עוד מה אם יגיע שליח של המלך? אני חושב שבאמירה, מה אתה אומר הרי? אני חושב שבאמירה הראשונה, אתה שומע דברים, אני אגיד, מה לא? אתה שומע שהוא קרא את הים, ואתה שומע שהוא עשר ומופתים, ואתה שומע, זה אלוהים בשמיים. בדוגמה שלנו זה כמו אלוהים בשמיים. אתה שומע שהוא עשה הרבה דברים נפלאים וזה מרתק, זה בסדר, זה נשאר לו כפיים. נשאר לו כפיים לאלוהים. במאירה השנייה, אתה עולה עוד שאלה, וזה לא שיש אלוהים בשמיים, אלא אלוהים מגיע אליך. אם היו מגיעות מתנות שיש רק אצל מלך הודו, הוא היה מביא אותם אליך. ואתה יודע שקיבלת דברים שיש רק אצלו. כלומר, קיבלת משהו, במילים אחרות, זה לא שאתה צריך לעבוד איזה אלוהים בשמיים, אלא אלוהים בארץ שמחלו אותך כל רגע. להסביר את הדוגמה אצלנו? להאמין באלוהים של הנצרות, או באלוהים של האסלאם, אתה צריך הרבה, לא יודע, להאמין שיש משהו בשמיים, שעושה הרבה דברים נפלאים, אני לא יודע. אבל מהרגע שהאלוהים נמצא איתך, יש מצוות בגוף, יש חיובים לגוף, יש מצוות איך אני יושב בתשימות, איך אני אוכל, אני לא יודע מה. יש מצוות שהגוף חלק, אתה עושה אותם בנקודת החיים הפנימית של הגוף. אתה כבר במקום אחר, זה עבודה אחרת, בנקודת חיים אחרת. ניתן על זה עוד הוכחה. היום המחלוקת הגדולה בין הנצרות, האסלאם, הפילוסופיה והיהדות, זה האם יש חיים בגוף. האם יש נשמה בגוף? כלומר, נשמה בגוף זה להגיד ריבונו של עולם איתי פה. אם ריבונו של עולם איתי פה, יש לי אלוהים חי, נכון? אלוהים חי. אז הדיבור שלי הוא דיבור אלוהי, בסדר? אז המחשבות שלי הן מחשבות אלוהיות. אז כשאני בשירותי, אני צריך להיות הלכות איך נכנסים עם ריבונו של עולם לשירותים. כשאני הולך לישון, צריך להיות הלכות איך הולכים לישון עם גוף שנושא את ריבונו של עולם. תאר לך שהיית מקבל מתנה יקרה. היית מקבל, אני נותן לך את האקדח שלי לשמור. מה אני מיד אגיד לך? תקשיב, אתה לא עוזב אותו. כשאתה מתקלח אתה עושה את זה ככה, כשאתה זה אתה עושה ככה, תשמור עליו. עכשיו תאר לך שאתה לא מקבל את האקדח, אתה מקבל את הבן שלי. אני יודע לך, את הבת הקטנה שלי לשמור עליה עכשיו, שבוע, סתם אני נותן דוגמה. תקשיב, באוכל יוכל את זה ואת זה ואת זה. אחרי האוכל תספר לסיפור כזה. כשלישון תכנס את התא, יש לך רשימה, מה אתה עושה את הכל רגע? קיבלת אותה למשמרת. מהרגע שקיבלת נשמה, יש איך חיים איתה בגוף? איך מתחיים איתה כל רגע ורגע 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 בגוף? איך כל רגע ורגע ורגע מציאות חיה ומתחיה איתה בגוף? לא סתם לאף דת אין מצווה מעשית, כי אין אלוהים בגוף, אין אלוהים במציאות. אלוהים הוא לא חלק מהמציאות הארצית, אלוהים הוא חלק ממציאות שמימית, זה לא קשור אלינו. שנייה, אני רואה. אומר לנו פה החבר, כשאתה חי זה מתנה אלוקית, כמו שמלך הודו נתן מתנה, והמתנה מעידה על מלך הודו. אותו דבר, המתנה האלוקית היא חיה עכשיו בך. אתה עכשיו חי אלוקות. אז יש הרבה הלכות, יש הרבה הנהגות, איך מתנהגים עם נשמה אלוקית.
אם אתה רק בהמה, אתה רק כלב, אתה רק ארבע ידיים ורגליים, שתי ידיים וכלב ורגליים, אתה רק... בסדר, לא, תעשה מה שאתה רוצה. הנצרות מאוד הזדעזעה מזה, איך ליהודים יש הלכות בבית הכיסא. אני גם משם הכנסתם את אלוהים? כן. אם אני כל רגע מחיה את אלוהים, אני כל רגע חי את הקודש, וכל רגע הקודש מחיה אותי, ואני חי את הקודש שמחיה אותי, אז צריך לדעת איך נמצאים איתו בכל מקום, מה עושים, מה? מה ההנהגה, מה החיים שמופיעים איתנו בדבר הזה. זה משפחות מאוד מאוד גדולות, זה דברים מאוד מאוד קשים. איך הקודש חי בקרבי כל הזמן? איך אני מגדל אותו, איך אני מחיה אותו? נראה במהירות. אמר הכוזרי, כן, היה שר ממני הספק הקודם, יש לו עוד מלך או לא, והייתי מאמין שמבוטות דברו מגיעים אליי. מה קורה באותו רגע? מאותו רגע שאני מגלה את המפגש שלי עם המלך, אני יכול כבר להאמין בכל מה שקשור לנפגעת המלך. כל מה שמחיית את המלך, וכל מה שהמלך חי, ואני יכול להגיד ככה. כל הסיפורים ששמעתי אחרי זה על המלך, אני יכול להופיע אותם, ולראות אותם, כי אני יודע שהם חיים, אני יודע שהם איתי. כן, מי שרצה לשאול. סליחה. כן. כמו לגדל לשוחת מחמד, כי אני לא, זה לא, קיבלתי את זה כאילו, אני שאלה אם זה באמת טבעי, זה אני או שזה מה שאני צריך לגדל אותו? בלי את המילה אני. הנשמה שלי. אבל אמרת שכל המטרה של המערכות והמצוות זה משהו שטבע של האדם, אתה עושה כזה, אתה עושה את זה. אבל פה זה נראה כאילו זה... כל ההוראות שאני נותן לך, כל ההוראות שאני נותן לך זה לטפל בבן שלי, מה זה? טבע שלו. אתה תוציא את הטבע שלו לפועל. בכל מקרה יש כאילו שתי אישיות נפרדות בין השמה לבין ה... לא, זה מה שאני בא להגיד. רוצה להכין עוגה, שים את העוגה בתוך כוס. הכוס יכולה להחלף אותה. הכל כמו כוס מלוכלכת. כל תפקידנו עכשיו זה שהעוגה תפתח. זהו, עוגה זו תפתח לגמרי, זה לא טוב. אני רוצה לחזור לדוגמה של התינוק. בסדר? תינוק נולד ובא לעולם. מה המשימה שלך? היא עכשיו לפתח ולדבר כשהתינוק הזה יצמח ויגדל בחיים. אנחנו רוצים שהתינוק הזה יהיה אדם מוכשר. רוצים שהתינוק הזה יהיה אדם שימלא את כל כוחותיו. רוצים שהתינוק הזה יהיה אדם שיגלה את הטמון בו. אנחנו רוצים שהתינוק הזה, לא בטעות עכשיו משהו יחסור אותו לתקשור. אם התינוק יש כישרון למוזיקה, אתה לא תפתח את המוזיקה שלו, לא ידע לנגן. אם התינוק הזה יש כישרון למספרים ולא תפתח את זה, הוא לא ידע מספרים. כי התינוק הזה יש הרבה הרבה דברים. החוקים זה לדעת איך לפתח את התינוק, שיגלה את מישהו. אם אין חוקים, אז כנראה שאין גם תינוק. אם יש חוקים, כנראה שכל זה בא להוציא ולגלות את התינוק האמיתי. עכשיו בוא נגיד, אתה יודע מי זה התינוק? אתה. אתה. ואתה מגדל את עצמך. מה, קרה משהו? אתה מגדל את עצמך. כלומר, קיבלת עכשיו ספר איך לגלות את אריאל. אריאל מסכן. אריאל מסכן כי אין לו יכולת... אתם מבינים שהוא התינוק של עצמו? כולנו ילדים של החיים? הוא התינוק של עצמו. מכיוון שהוא התינוק של עצמו, אין לו יכולת לגדל את עצמו. הוא עכשיו צריך לגדל את עצמו. עכשיו, מה קורה לכל אחד מכם? כל אחד מכם, כדי שיהיה לו איזה שקט בחיים, אז הוא נתלה באבא גדול. אמרתי לכם, אבא זה דבר גדול כזה, כאילו, איפה קורה המשבר? כשהגעת לגיל שאתה בגובה של אבא. נגיד זה ככה, הגעת לגיל שאתה רואה באבא חסרונות. אין ילד בן 10 שרואה באבא שלו חסרונות. אולי אבא, אני לא יודע מה, אבל ברוב הבאים בעולם, אבא שלו הוא הכי בעולם, הוא הכי זה, הוא הכי זה, הוא הכי זה. פתאום מגיעים לגיל שוואלה הוא... וואלה, בחור ביקורתי כלפי כל דבר שזז. כל דבר שזז לו, יש לו... לא, הוא לא יגיד כלום. אבל יש לו המון ביקורות. מאותו רגע נשברה לו דמות של אבא בנפש. כשנשברה לו הדמות של אבא בנפש, אין לו אבא.
אתם יודעים מה זה ילד בלי אבא? בלי אמא? לא, יש להם, יש את הדמויות האלה. אבל הוא הפסיק להתבונן עליהם כאבא ואמא. כדמויות. כאור, כמודל לחיקוי. מה? אני לא יודע אם רק לא מקשיב לו, לא מקשיב לו, אתה צודק, זה גילוי של זה. באמת בעולם הנפש, שאתה מתחיל להיות אדם עצוב, ומסכן, ומריר, ומתוסכל, כי עכשיו אתה באמת בפלונטר. תגיד לי, מי אומר לך מה נכון ומה לא? מי אומר לך מה לעשות? לכולנו יש מקום כזה בנפש שאנחנו אומרים, תגיד לי, מה נכון לעשות עם איראן? לא יודע, יש את אלה שמבינים שפותרים את הבעיה. מה אנחנו לעשות עם מה שקורה עם הכלכלה? יש את אלה שמבינים, הם יודעים מה לעשות, הם יודעים מה לעשות. מה אנחנו לעשות עם? אתה תמיד בונה על הגדולים. יודעים מה קורה שאתה פתאום אתה מסתכל למין לשמאל ואתה אומר, אתה הגדול? אתה הגדול שצריך לתת תשובה? זה כל כך קשה? אני חושב שלכל אחד זה יקרה ביום שהוא יתגייס לצבא. חודש, חודשיים אחר כך הוא ילך, פתאום איזה אירוע, יגידו לו, חייל, תעשה משהו. אני אעשה משהו, כן. אתה מבין שהוא הזה שצריך לעשות משהו. משבר גיל ה-40, גיל ה-50 שמדברים עליו, זה כי פתאום בן אדם קולט שהוא ילד. מה? שהוא ילד, שהוא מבוגר. וואלה, אני ילד. אמרתי להורים שלכם פה, כולנו ילדים. אנחנו באותו גיל, אני בגיל של ההורים שלכם, אמרתי לכם, כולנו ילדים. כולנו ילדים. מה, אני לא ילד, אני ילד. פתאום אני צריך לקבל החלטות כמבוגר. ואז האדם מתחיל להיות אבוד, הוא אבוד בחיים, מאיפה, מה, מי, כמה, למה, אחריות, משפחה, זה, יש אחראי, כאילו, מה עושים? מה עושים? כי אתם נמצאים בגיל שמותר לך להיות ילד. אנחנו מבחינה, מנפים לכל אחד, לעזור להיות מבוגר וכל זה. אז מה קורה באותו רגע? אדם נהיה אבוד, הוא נהיה מיואש, הוא נהיה בשוק, הוא נהיה התורה, תפקידו בכאוס, תפקידה בכאוס הזה של החיים, להראות איך לגלות את הנשמה, לחשוף, להופיע. זה כל מטרת התורה. לגלות את האות שלך בתורה. לגלות את השם שלך. לחשוף עוד שם ועוד שם, לחשוף את השמות. כי פתאום יש לו משהו אמיתי. הלא העולם הזה הוא תנודתי, מי יודע מה יקרה, מה פה, מה שם. זאת אומרת, יש משהו אמיתי. לא סתם, גדולי הפילוסופים אמרו בדור קודם, שהדת היא כמו אופיום להמונים. מה זה אופיום להמונים? סם. הוא מרגיע. תפלל, יהיה טוב. עכשיו אתה מבין למה כל האנשים רצו לדתות אליליות? אתה יודע מה זה כשאני אומר לך, וואלה, אם תשתחווה לפסל, יהיה טוב. יהיה טוב. יהיה טוב. אתה יודע שהיום רוב התרופות בעולם על זה הן פועלות? על זה, מכירים מה זה? אמרנו את זה פה פעם? תרופה דמה מרפא בכמעט 60%. בין 50 ל-60%, מה? מרפא. התרופה דמה. אז פעם היו כהני דת, שמאים כאלה או קוראים בקלפים. עצם זה שאני קורא לך בקלפים ואני אומר לך, צפויה לך הצלחה גדולה בחיים, כבר הגדלתי את הסיכוי ב-50%. כבר הגדלתי את הסיכוי ב-50%. אם אתה מאמין בי. למה? כי יצרתי לך חשיבה חיובית בנפש. כלומר, אם... תרפאת. עכשיו, כבר יצרתי, אם אתה מאמין בי, מי שמאמין בכהני הדת, אוטומטית כבר נוצר לו רפואה של 50%. למה? זה האפקט של תרופת פלא. מה הפלא? זה מים. יכול להיות שמן, לא יודע מה. מים עם שמן זה. אבל זה יוצר לך את המנגנון הפנימי שמרפא. עכשיו תבין מה קורה לאדם ש... תבין למה הם הלכו לעבודת אלילים. אם אתה מאמין שהפסל הזה יכול לרפא, כשאתה משתחווה לו, אתה בפורקה נפשי מטורף. זהו, הפסל. אני יכול להבין למה בן אדם היה לוקח פרה, עזוב, לוקח את הבת שלו, זורק אותה מראש הצוק, שתמות, הוא אומר, בזה חיפרתי על כל ההבנות, כולנו יצאנו לחיים. אני חוזר הביתה שמח. למה? זה תשלום סביר, כדי לצאת נקי מול השטן.
זה כל הדתות היום באפריקה, גם היום, גם היום. כן, רואי. רואי, אני אגיד לך משפט קשה, לצערי פספסת את ה-25 דקות הראשונות, דיברתי על זה, על ההבדל בין הדתות. דיברנו מה ההבדל בין טבע וטבע שמגיע אליך. יש הרבה דברים דומים בין היהדות לנצרות, יש הרבה דברים דומים בין היהדות לאסלאם. גם ביהדות יש הרבה דברים שנראים כמו טקסים, אבל השאלה היא מאיפה הכל מתחיל. ולכן אפשר להגיד את זה כלפי היהדות, אבל זאת לא הנקודה. כלומר, מי שיגיד את זה, זה סתם יהיה אמירה באלמה. הוא לא נגע בנקודה שלה. כן, איתן. למה? לא, לא המתנות. עד שלא בא לך משהו ודאי, שזו הוא. כלומר, אני אגיד לך, מאחורי הדלת יש, יש אריה. מה אתה תגיד לי? אין. ואם פתאום אתה רואה עכשיו חתול נכנס בלי רגל, ועוד כלב נכנס בלי רגל, ועוד מישהו נכנס בלי רגל, ועוד מישהו נכנס בלי רגל, לא יודע, בלי יד, בלי זה, בלי זה, והכל עם סימני מלטעות של אריה עליהם. מה אתה תגיד? עכשיו הבאתי דוגמה, שמה ההבדל? האם אני צריך להאמין באלוהים בשמיים, או אני צריך להאמין באלוהים שמגיע אליי? זה הדוגמה. כלומר, אלוהים שמחיה אותי, אני מרגיש שאני אלוהי. מה זה נשמה? גילוי אלוהי. כלומר, אמרתי פעם למישהו, ישבתי באיזה סמינריון חילוני והייתי רצה, הם רצו שאני אוכיח להם הרגשת אלוקות. אמרתם, תראו, לא מעניין אותי מה יש בשמיים. תקראו לזה X, תקראו לזה Y, תקראו לזה Z. לא מעניין אותי, עזבו את זה, בסדר? מה אתה? אז כל אחד שם הגיע למסקנה שהוא לא רק גוף. אני לא רק גוף, אני יותר מגוף, נכון? מה זה יותר מגוף? עכשיו, יש שתי תשובות בנושא. או שאתה אומר שהכל ביולוגיה, ויש חומצית כזאת שקוראים לה אהבה שהיא מתפשטת בגוף, אתה יותר מלא אנרגיה של תשוקה, ויש חומצית כזאת של כעס, לחויות של קנאה, לחויות של תאווה, ואז אדם שכועס, התפשט אצלו ערס כזה, לחות כזאת של כעס, ולכן הכל ביולוגיה, הכל כימיה במילים אחרות. מה? הורמונים, כימיה, הכל במקום הזה. יש שיטה כזאת, זאת שיטה פילוסופית שהחזיקה עד לפני 400 שנה את מרכז הבמה. הכל כימי. ולכן אין נפש. עד היום עולם הפסיכולוגיה אומר אין נפש, זה הכל כימי. לכן נטפל בך בצורה כימית, אין לך כדורים. השיטה השנייה אומרת, יש נשמה. מה? יש נשמה. מהרגע שיש נשמה לא מעניין אותי, תקרא לה X, תקרא לה Y, תקרא לה Z. יש בך איזה חומר, איזה משהו X, שמחיה את הגוף, כי כשאני אוציא את ה-X אתה מת. ה-X הזה שמחיה את הגוף, כנראה שאותו דבר יש גם בעולם הגדול, X שמחיה את העולם. כנראה ש-X ו-X זה כנראה אותו דבר, אתה יכול לקרוא לזה Y וזה X, אבל יש נעלם מעל הגוף, נעלם מעל העולם, שמחיה כל רגע את העולם. בסדר? החיבור עושה אותו אחד, כן. זה מה שאמרנו, כן. זו הדוגמה, הוא מביא את זה עוד רגע. חלקם האמינו. אתה רואה? תלוי, אלה שיצאו. מה? כולם האמינו, רק נשברו אחר כך. אלה שלא האמינו, לא יצאו. תמיד יש בחירה חופשית. מה הבעיה? מה אתה רוצה, שלא תהיה בחירה חופשית? תגיד לי, היום יש גאולה? אני שואל, אתה רואה גאולה? נו, עיוור. אני רואה. יש התחלת גאולה. אני רואה, איזה התחלה? כאלה ניסים גלויים. כל רגע 80 מיליון ערבים מסביב, איזה 80? 300 מיליון ערבים מסביב פחדים מאיתנו. אני רואה כל רגע גאולה. הנה. אני רואה נס גלוי. אני חושב שזה ניסים גלויים. הלו, רק אם הערבים בעזה יעמדו, חשבו, יש שם כמה מיליון? כמה? 2 מיליון? תראו לכם שהם רק הולכים. מתי זה יעצר, אתם חושבים? מי? מה, כן, חיילי צהל יעמדו ככה ויקצרו 2,000? אני איתך.
חיילי צהל עמדו וקצרו 2,000 ערבים, והם ממשיכים ללכת. כן, הם יהרגו 2,000 ערבים? ברור שלא. והם ממשיכים ללכת. תוך כמה שעות הם באשקלון, אתה חושב? מי יוצר אותם? במה? במה? כן, יזרקו פצצה שתהרוג 200 איש? באותו רגע אפשר לסגור את מדינת ישראל. עם כל מה שיקרה פה במצב בינלאומי. על מה? על אנשים לא חמושים, אני אומר. רק הולכים. עברו את הגבול. עוברים את הגבול. ואז מה ייתן להם שהם יבואו להשקלון? מה? מה ייתן להם? להמשיך? מה עוצר אותם? למה זה לא יקרה? למה? כי? דבר ראשון, אני לא מסכים, כי ככה זה קרה. זה אחד. שתיים, תלמד היסטוריה, זה כבר קרה כמה פעמים והפיל את מדינת ישראל. קמו והלכו. צהל ברח ונסג מלבנון בגלל זה. כי יום אחד הייתי בתצפית, הייתי מפקד גזרה, ומדווחים על 400 רכבים נוסעים עם דגלים צהובים לכיוון המוצב. אתה רואה את כולם עם דגלים נוסעים ככה. חיזבאללה. 400 דגלים נוסעים. ואנחנו עולים מול המוצב, אומרים לו, תירגע, הכל יהיה בסדר. הוא אומר, אבל הם מתקרבים, והם מתקרבים, אז הם מתחילים לראות, בלי כמו משהו, זה צדלניקים, זה המוצב של צדל. זה המוצב צדל, מוצב צהלי, מוצב צדל, מוצב צהלי. זה היה צבא דרום לבנון. צבא דרום לבנון, צבא שצהליקים. והם יורים ויורים, והם פשוט עולים לתוך המוצב. 400 רכבים, על כל רכב, 10-15 רכב, טרנזיטים כאלה עם חלונות. אחרי המוצב האחד, בלילה, כל שרשרת המוצבים נפלה. על ידי עשרות אנשים שרצו לתוך המוצבים. תקרא היסטוריה מלפני 15-12 שנה. אתה רוצה עוד דוגמאות מההיסטוריה? אני יכול לתת בלי סוף. מי שאתה רוצה לדעת, זה התחיל בגזרת טייבה. מרקבה. זה האזורים הראשונים שנפלו. פשוט התחילו ללכת. מה? מה, יאשתי אתכם קצת, אה? מה שאני מתכוון להגיד, מה מפחיד כרגע את הפלסטינאים, אם לא נס גלוי? נס גלוי! תחשוב, זה לא נתפס. ואתה לא רואה נס! אז מה השאלה על יציאת מצרים? יאללה. אמר הכוזרי, כן, והיה שר ממני הספק הקודם, יש לעוד הוא מלך, ואם לא, והייתי מאמין של מלכותו ודברו מגיעים אליו. אומר החבר, ואם תשאל עליו, תשאל עליו, במה תתארהו, במה תתאר אותו באותו רגע אם תשאל עליו, אמר הכוזרי, כשאני צריך עכשיו לתאר אותו, לתאר אותו בתארים אשר התמתו אצלי במראה עיניים, כלומר, אני לא יודע מי הוא, אני עדיין לא יודע מי הוא, ואחר כן, אצרף אליהם את אותם שמפורסמים והתבררו על ידי אלה האחרונים. כלומר, אם אני אבקש מכם לתאר את ריבונו של עולם, מה מיד יהיה התיאור? כמו שאתה, מבשרי, אומרת התורה, אומר שלמה המלך. ועל ידי זה החסידות בנתה את הרבה מההבנות העמוקות שלה. מבשרי, אחזה אלוקה. מה אומרים על זה בעולם החסידות? מבשרי, שאני אבין איך המערכת פה עובדת, איך ריבונו של עולם מופיע בגוף, איך זה לא כאבין איך ריבונו של עולם מופיע בעולם. כלומר, ככל שאני יותר יבין איך ריבונו של עולם מופיע בגוף, אני אוכל להבין איך ריבונו של עולם מופיע בעולם. עומק ההבנה של איך האלוקות מחיה כל רגע את הגוף, זה העומק של ההבנה איך ריבונו של עולם מחיה כל רגע את העולם. כלומר, אם אתה רוצה לתפוס אלוקות, נסה לתפוס את האלוקות שאצלך. נסה לתפוס את האלוקות שבך. ככל שאתה יותר תתפוס את האלוקות שבך, את נקודת ריבונו של עולם שחיה בך, אתה יותר תוכל להבין את ריבונו של עולם שמחיה את כל העולם. אומר לו מלך הודו, כשאתה עכשיו תשאל אותי, מה התכונה של האריה מאחורי הדלת, אני אגיד לך, הוא אוהב רגליים, כי לכולם הוא אכל את הרגל. מה עוד התכונה של אותו אריה מאחורי הדלת? אני אגיד לך, יש לו שיער, כי הגיע איתו שערה עם אחד אלה שטרפו, יש לו היקף לסת, כי ראינו את זה לפי השיניים. כלומר, אתה עכשיו תשאל אותי על התכונות של ריבונו של עולם, אני צריך לזהות את התכונות של ריבונו של עולם שחי בי, ומתוך זה להתחבר לגובה אחר של חיים.
מתוך זה לנסות, אני לא הולך להבין את האלוקות, אבל להבין את ההופעות של האלוקות בעולם. כן, אליה. אבל שום דבר מזה לא ודאי. מה זאת אומרת לא ודאי? תסביר. מה אתה יודע ודאי עליך? תן לי דוגמה ודאית עליך. אני יכול להגיד לך דוגמאות ודאיות עליך. אני יודע שמה שמנהל את כל הגוף זה החוכמה. הסיבה שהיד הזאת התרוממה זה כי הראש רצה. נכון? אז כנראה שגם בעולם החוכמה מנהלת אותו. נמשיך? אני מבין שהחוכמה, כשהיא מנהלת משהו, היא יוצרת אותו דרך עולם של דמיון. אתה מדמה דבר לדבר, נכון? אני מבין שגם בעולם הגדול החוכמה מנהלת את העולם ומדמה דבר לדבר, ועל ידי זה אנחנו מגיעים להבנות. אני יכול להמשיך עוד הרבה דברים. אצלך אני מרגיש, אני יודע, שהרגליים הם החלק הכי נמוך של הגוף. אין ברגליים חיים. בסדר? אתה מבין מה אני מתכוון? אתה יכול לכתוב עם הרגל? מה אתה יכול לעשות עם הרגל? חוץ מלעמוד עליה? לעלה אותו דבר. זה בסדר. מה? כן, כמו ביד? אתה לא תגיע לאותה רמה של היד. אתה אומר שמי שבלי ידיים לימדו אותו ואימנו אותו, אבל ברור שעם היד... אתה יכול לכתוב מהר כמו ביד? ברור שלא. אני עדיין חושב שלעולם לא תגיע לאותה מצב כמו היד. למה? כי היד בצורה עדינה, כן? אני אתן לך לכתוב על ביצה. ביד אפשר. נו באמת, ברור שלא. אתה לא יכול לגעת, למה? כי זה משהו הרבה יותר פנימי. בסדר? כי הרגל, ככל שאתה יותר רחוק מהחוכמה, אתה יותר אב, אבה. היום בעולם הרפואה טוענים שיש פה הרבה דברים מיותרים. כשרוצים לעשות ניתוח מעקפים, מוצאים מפה איזה וריד, עורק, ועושים מעקף. אתה לא מכיר את זה? חותכים, מוצאים איזה וריד, סוגרים, לא נורא, סוגרים, טק, מעקף, לא קרה כלום. אתה אפילו לא תרגיש. למה? כי הרגל, ככל שהיא מתרחקת מהגוף, היא פחות מגלה את החוכמה. כלומר, גם בעולם, ככל שאתה יותר שייך לחוכמה, אתה יותר חירותי. נוסיף עוד משהו. החירות בגוף קשורה לחוכמה, נכון? ככל שאדם יותר טיפש, ככל שהוא לא לומד יותר, הוא יותר עבד. ככל שהוא לא לומד, אדם שלא יודע לקרוא הוא חירותי. אדם שיודע לקרוא ולכתוב ב-20 שפות. להמשיך? אדם שיודע יותר הוא יותר משועבד. למה? דברים שיודע. יותר חירותי, הוא יכול לבחור. אתה זה שלא... תגיד לי, מה לקחת מהדת ההודית? כלום. אתה אפילו לא חירותי לדעת משם משהו. ככל שאדם יותר בעל ידע, הוא יותר בעל חירות. לבחור. אדם שלא למד, לא יודע לבחור. אין לו בחירה. הבחירה זה בין דברים שאתה יודע ליודע... לא? מבין מה אתה בוחר? אתה בוחר בין שני דברים שאתה מכיר, לא? אתה יודע לבחור? ולאדם שלא למד כלום? גדל בג'ונגל. עכשיו אתה אומר לו, לא, אני רוצה שתבחר לי בין מתמטיקה לפיזיקה, מה יותר... לא, יש לו חירות. בסדר, מצוין. ככל שהוא יותר לומד, הוא יותר חירותי. כלומר, חירות קשורה לשכל, לדעת, לחוכמה. מה זה אומר על העולם כולו? שהחוכמה והחירות הם אחד בתוך השני. הכל אני לומד ממך, אליה, נסתכל עליך. להמשיך? זה מבשרי, כל התורה הפנימית, זה על זה? איך מבשרי, איך זה, איך ריבונו של עולם מופיע בעולם. כי בריבונו של עולם, אני לא יכול לדבר, אני לא יכול לדעת, אני לא יודע כלום. אז אני לא יכול להתעסק, אין לי נגיעה. אז אם מה כן יכול להיות לי נגיעה? עם האלוקי שבי? האלוקי שבי, אני כל רגע נפגש איתו, אני כל רגע חי אותו. ככל שאני יותר נפגש עם האלוקי שבי, ומתחיה איתו, וחי איתו, אז אני יותר מבין על העולם מסביב. בסדר? אני יכול להמשיך עם אהבה, עם חסד, עם גבורה, עם... בסדר? כן. נכון. לכן הפה. לא קשור ללכתוב, לבטא. הבאתי דוגמה לביטוי.
לבטא את החוכמה. מה זה לכתוב? לבטא את החוכמה. לא, בוא נחדד. לבטא את החוכמה. אז הרגל היא מאוד רחוקה מהחוכמה, היד יותר מבטא את החוכמה. בסדר? הפה הוא ביטוי עוד יותר פנימי של החוכמה. אני בטוח שמה שתכתוב ומה שדבר, תמיד הדיבור יותר במעלה. אתה לא תצליח להביע במכתב כמו שאתה תביע בשיחת טלפון או במפגש פנים אל פנים. כי זה ביטוי יותר גדול של החוכמה. יש ביטויים עוד יותר גדולים של החוכמה. בסדר? אני בטוח שאם אנחנו מדברים מאחורי פרגוד, מדברים בלי פרגוד, אני אבין אותך יותר. למה? אם המטרה היא לשמוע, מה? כי אני רואה. כי הפנים הם הפנים של הנפש בלי לדעת. כלומר, אני אגיד את זה ככה, אני בפנים שלך יודע הכל עליך בלי שתפתח את הפה. אני מבין את החוכמה שלך. ככל שאדם הוא יותר רציני, הוא יותר מבין, אדם שמבין בחוכמת הפרצוף, הוא מבין בפנים עוד לפני שפתחת את הפה. לפתוח את הפה זה ממש מיותר. זה ממש מיותר, זה לא הנושא. כי הוא מבין כבר בפנים, הוא רואה את הכל. הפנים, הפנים זה הפנים של, של האישיות, של הנפש, של, של הכל, של החוכמה. כן. אמרתי, אדם שמביע את עצמו בפה יותר מבכתיבה. לא, כי בעל פה אתה מפחד שהבוחן ילחיץ אותך. אין בוחן. לא, אתה מפחד שהבוחן ילחיץ אותך, אתה צריך לשבת מולו, תן לי בדף עם עצמי, בשקל, לעשות תרגילים, לעשות ניסיונות, להגיע אולי בנזאת אני אראה איזה תשובה לידי, הכל יהיה בסדר. כי קשה להם להתבטא. למה הם לא מצליחים בפה? כי זה מאוד פנימי. זה אישי. לא מסוגל. טוב, נכתוב למכתב. כי זה אני. ולפעמים, טוב, נדבר איתה בטל. אתה רוצה להגיד לחברה שלך שהגיע הזמן לסיים את הקשר. אז הפחדנים עושים את זה במכתב. האנשים יותר כן, הם עושים את זה בטלפון. פנים אל פנים? לא, לא. לא, איך עדיין, לא יודע, לא נעים. כי זה, אתה מבין אותי? זה הרבה יותר, זה הרבה יותר... אני רוצה להתחיל יותר, לפרק יותר, כתיבה בדף, משהו, אתה מבין את זה, כתיבה, אז אני מסביר לך שוב, כי בפה הוא לא מצליח. זה לא מעלה. תגיד לי, אתה רוצה לדבר עם מכתב, איך שתכה או להחליף את המכתבים? אבל אם אתה מביע יותר טוב בכתב, אז זה עדיף, לא? כי גם אתה מבין שהפה הוא יותר עליון, הוא יותר פנימי, רק אני לא מצליח. זה מאוד קשה לדבר, אמרתי לכם, לדבר זה פעולה מאוד מאוד קשה. אז למה שנקרא ספרים נראה פרטים ביוטיוב של שיעורים של רבנים? איפה הפה פה? מדברים איתך? הם לא מדברים איתך. הם לא יודעים שאתה נמצא שם. אתה רואה, לא, כי זה עוד יותר גרוע. כי בלקרוא, אתה קורא. ופה אתה שומע, אתה רואה. זה לא קשור ללכתוב. אני אגיד ככה, הדבר הכי גדול זה ללמוד עם ספר שלך. הדבר אחרי זה, זה ללמוד בלי, ללמוד עם חברותה. שיעור, אתה פסיבי. בשיעור אתה פסיבי, מה עשית עכשיו? אני לא יודע, אתה בכלל קיים פה? לא ידעתי שבכלל ש... לא יודע מי, נמצא בכיתה. לא שמתי לב בכלל. הוא לא אקטיבי. אתה חייב להיות אקטיבי. בטח ביוטיוב. מה זה הצגה? אין הבדל בין סרט קולנוע לשיעור שלי ביוטיוב מבחינת זה עם תוכן, זה בלי תוכן, זה לא משנה. בצורה הפסיבית שלך שאתה נמצא בו. מצוין, אתה מתחיל להפוך אותו לאקטיבי. מצוין, הנה, אבל אותו רגע עשית משהו אחר. העיקר זה לא השיעור דרך אגב. מה זה העיקר? זה השיעור. השיעור זה מה שכתבת. כלומר, אני אגיד יותר מזה. הרב דיבר 100%. אתה תפסת מזה 30%, זה לא משנה, לך 30% זה מה 100%. זה לא משנה מה הרב דיבר כמעט, משנה מה אתה כתבת, משנה מה אתה קלטת, משנה דרך איזה מאבדי מזון, מאבדי מחוללים כלשהם, העברת את השיעור ועכשיו הוא נמצא אצלך בצורת חיים אחרת. בסדר?